רחל מבכה על בניה. כאן בהר הקדושים בהר הרצל, הר של חללי מערכות ישראל, יוחדה חלקה מיוחדת לנפגעי פעולות האיבה של מדינת ישראל. אזרחים מן השורה ומן המניין שנרצחו רק בגלל שהם יהודים שגרים בארצם. מדינת ישראל קרחה יחדיו את חללי מערכות ישראל עם נפגעי פעולות האיבה מתוך מבט שכנראה זו אותה המערכה. המערכה על חיינו כעם יהודי על ארצו אחרי 2000 שנות גלות. תגידו, אם היו שואלים אתכם, ממתי סופרים את נפגעי האיבה של מדינת ישראל? שימו את האצבע על השנה, על האירוע, על המהלך הפוליטי או המלחמתי, שמאז החלו נפגעי האיבה של מדינה. מה הייתם אומרים? שאלה קשה, לא? היום אני רוצה לספר לכם על רבי שלמה זלמן צורף. צורף, יהודי שנולד בליטא, בחור צעיר עם 3 ילדים קטנים, לומד תורה אצל תלמידי הגר"א, בסביבות 1810, מחליט לעלות לארץ ישראל, ובדרך הוא לומד את מלאכת הצורפות. כי הוא, ככה הוא מחליט, יתפרנס מיגיע כפיו בירושלים, ולא מכספי החלוקה. וכשהוא מגיע לירושלים, הוא וחבריו מתחפשים לא פחות ולא יותר ליהודים ספרדים, עם חליפות, עם פסים, זברה מה שקוראים, כי ליהודים אשכנזים אסור להיכנס לירושלים בגלל החוב מהמאה הקודמת של רבי יהודה החסיד בקנייתו את חצר החורבה. הוא נכנס ומתחיל לפעול בירושלים. יהודי עם מרץ, שמחה והרבה כוחות. רבי שלמה זלמן מגיע לירושלים, הקהילה האשכנזית קטנה מאוד ולאט לאט היא גדלה. ועם הגידול מתחיל להיות חיכוכים בין הספרדים לאשכנזים איך לחלק את כסף החלוקה. כסף שמגיע מחוץ לארץ בתור צדקה לאביוני ירושלים. רבי שלמה זלמן מייצר כתב פשרה על ידי גדולי הרבנים באירופה, והוא משכין שלום בין הספרדים לאשכנזים. זה דבר אחד שהוא עושה בירושלים, ודבר שני, הוא מתחיל להניע את התהליך להחזיר את חצר החורבה ובית הכנסת מנחם ציון, ולקבל אישור מהטורקים לבנות כאן בית כנסת וחצר האשכנזים, על אף החוב הגדול שבני ירושלים חייבים לטורקים, והוא עושה את זה. רבי שלמה זלמן לא זוכה לראות את בניין החורבה, זה ייקח עוד כמה שנים, אבל כאן בחצר מנחם ציון נכנסים ומברכים ברוך מציב גבול אלמנה, ויש בית כנסת לקהילה האשכנזית בירושלים. הדבר הזה עולה לו בחייו. הערבים שחיים כאן לא אוהבים אותו ומנסים לפגוע בו פעמיים. פעם ראשונה יורה בו מתנקש והכדור מפספס את דרכו. פעם השנייה בלכתו להתפלל תפילת שחרית כאן במנחם ציון, מגיח מאחוריו מתנקש ובמכת חרב על ראשו מנסה להורגו. 3 חודשים רבי שלמה זלמן שוכב על מיטתו על ערש דווי, זיכרונו אבד ממנו, עד שנופח את נשמתו שכל משפחתו סביבו. מסירותו לירושלים עלתה לו בחייו. רבי שלמה זלמן צורף מגיע לקבורה. כאן בקבר זכריה שכבר דיברנו עליו פעם, שמבטא את הקרע הגדול בין קודש ובין חול, כאן ממש כאן נקבע רבי שלמה זלמן צורף, צמוד לקבר זכריה. אולי זה התיקון של החורבן. יהודי ירא שמיים מגיע מתורת הגר"א, מתורת הגאון מווילנה, ובונה את ירושלים. בזמן הירדנים הם מורידים את כל מפלס קבר זכריה וזורקים את כל הקברים ואת כל העצמות כאן במורד ההר. אין לנו קבר של רבי שלמה זלמן צורף. 60 שנה אחרי שהירדנים זורקים את קברו, באים צאצאיו ומשחזרים את קברו של רבי אברהם שלמה זלמן צורף, חלל נפגעי פעולות האיבה הראשון של מדינת ישראל. זה פשוט עצום. נפגע האיבה הראשון שמדינת ישראל מגדירה אותו כנפגע האיבה של המדינה, הוא יהודי שחי 100 שנה לפני קום המדינה. יהודי שעוד לא חלם על המילה מדינה. אבל במה הוא היה עסוק? הוא היה עסוק בבניין ירושלים, בגאולת ירושלים במסירות אין קץ שעלתה לו בחייו. להחזיר שכינה לירושלים וציון ולהחזיר את בניה לגבולם. זה הסיפור של כולנו, של כל הלוחמים וכל הנרצחים. לשמח את ציון בבניה.
שנזכה לראות בטוב ירושלים ובחזרת בניה לגבולם.